בכל היצירות שהקדוש ברוך הוא יצר, כשאנחנו מסתכלים, כתוב וייצר עם יוד אחד. אין שני יודים. אבל וייצר את האדם, עפר מן האדמה, כתוב בשני יודים. למה השוני הזה שיצירתו של האדם בשני יהודים? באים רבותינו ואומרים, בני שיצירתו, כל היצירות היא יצירה אחת. מה פירוש יצירה אחת? אין שמה תרכובת של שתי סוגים של יצירות. יצירה, בהמה, יש לה נפש אחת, נפש בהמית. אלא את הנפש הרוחנית לבהמה. לאדם, האדם זכה שהקדוש ברוך הוא נתן לו שני סוגים ביצירה שלו, יצירה אחת שהיא הנפש הרוחנית הגבוהה, שהיא שואפת רק לדברים אלוהיים, ויצירה שנייה שהיא נפש בהמית. ובעצם, וזה מה שרבותינו אומרים, זה השכל הנאצל שקיבל האדם. עכשיו, האדם, יש לו, למה יש לו את שתי היצירות הללו? מפני שלאדם, לאדם יש את הנושא הזה של הבחירה. חייב שתהיה לו הבחירה, כי כל תכלית הבריאה של האדם, האם הוא יבחר בטוב או חס ושלום ילך לבחור ברע. יכול האדם ללכת לבחור ברע לפי הנפש הבהמית שקיימת בו, או לבחור בטוב, לדעת שיש משהו אלוהי גבוה ולזה צריך לשאוף. וזה בעצם כל היצירה שלנו, שנוצרנו בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא יצר את האדם בחוכמה כזאת נפלאה, שנתן בו את השכל הנאצל, ביחד עם זאת נתן לו הנפש הבהמית שהיא שואפת כל הזמן רק לעשיות, לעשייה של דברים של העולם הזה, ולא בכלל לא חושבת על העולם הבא כלל ועיקר. וזה בעצם הבחירה שניתנה לאדם. אבל כבר המשיל החפץ חיים עליו השלום נתן משל נפלא מאוד, שאדם שרוכב על גבי סוס, סוס רע, סוס רע, כך האדם צריך לדעת, להמשיל את עצמו שהוא רוכב על גבי סוס רע, והוא רע בליעל. אתם יודעים שהסוסים, שם ירחם, יש להם גם איזה מידת אכזריות, שהם לפעמים הם עד כדי כך אפילו רוצים לקחת את הרוכב שלהם ולרמוץ אותו, לראות אם תהיה להם איזה הזדמנות. כך יש להם בטבע שלהם הסוסים. ואם האדם לא יתפוס היטב את הסוס, לא לתת לו שום פנים ואופן לתפוס את הרסן טוב טוב, הסוס פתאום סוס ורוכבו רמה בים, הוא יתפוס את האדם וירמוס אותו. אומר החפץ חיים, האדם צריך לדעת שהוא רוכב על גבי הסוס הרע הזה, שהוא נקרא הנפש הבהמית. ואם האדם הוא לא יתפוס היטב את המושכות, לתפוס את הסוס, אז הוא עלול להתהפך עליו ולרמוס אותו. זה המידות הרעות שנמצאות בנו. אם אנחנו לא נתפוס, האדם הוא לא יודע עד איפה יכול להוביל הסוס הזה הרע, יכול להוביל אותו עד כדי כך, להפיל אותו לבאר שחת. אם האדם לא יתבונן והוא לא יתפוס כל רגע ורגע, לדעת שטיפה אחת אם אתה תזוז, חס ושלום. וזה המציאות שלנו היום. המציאות מצד אחד, אנחנו רואים שהעולם מתקדם. יש התקדמות בעולם,
בכל התנאים של העולם. אבל אם חלילה וחס, אם האדם לא ישים את עצמו בתוך העניין הזה של הרוחניות, ויתפוס את עצמו, הוא יזרק למקומות שהוא לא. אני לא רוצה להכניס אתכם חס ושלום לדברים שמדברים עד כדי כך. הם רוצים להחליף את העולם. היום הם מעוניינים להחליף את העולם. אתם יודעים מה פירוש להחליף את העולם? לא להשאיר שבני אדם חס ושלום, לא, אולי יהיה אפשרי ליצור בני אדם עד כדי כך. והם חושבים שכבר הם הגיעו לאיזה מצבים מסוימים, ליצור בני אדם וליצור בהמות, ואפילו עד כדי כך, לא צריכים שיוולדו ילדים, לא צריכים שיוולדו ילדים. ואם יוולדו ילדים, אי אפשר לגדל ילדים ולחיות חס ושלום כמו בהמות, ממש כמו בהמות, עד כדי כך. הם רוצים לשנות את הכל. זה המגמה שלהם. וכל זה על פני שהצליחו, אז אני לא יכול להגיד שזה נקרא מעשה שטן. הם הסתו את העניין של החוכמה הנפלאה של בורא עולם, הסתו אותה לדברים שלהם, לדברים פרטיים של תאוות מסוימות, והפכו להיות עד כדי כך נפש בהמית. נפש בהמית. ושכחו שבורא עולם יצר בנו את הנפש הרוחנית שעלינו באמת לדבק בו, דבק במעשיו של בורא עולם, כמו שכתוב, ולדבקה בו, לדבק במעשה בורא עולם. לדבק במעשה בורא עולם, כדי שאנחנו נבין, יש איזה משל נפלא מאוד, משל או מעשה, מעשה כך מביאים ש... היה פעם איזה אדם שהלך וראה איזה שתי ציפורים שהתקוטטו. ושתי הציפורים הללו, אחת הרגה את חברתה. אחרי שהרגה את חברתה, הלכה הציפור הזאת ומצאה איזה עשב אחד, לקחה את העשב, שמה על חברתה וקמה לתחייה. הוא ראה שהיא מתה כבר, זרוקה, מוטלת, מתה. פתאום הוא רואה, אחרי שהיא הרגה אותה, הלכה, הביאה איזה עשב, שמה על חברתה, פתאום קמה לתחייה. קמה חברתה, הציפור הזאת קמה לתחייה. וואי, והוא משתומם. היא הייתה זרוקה, מתה, הוא עבר, הוא ראה את הציפור הזאת שהייתה מתה, וואי, אמר חבל. הציפור הזאת, איך הרגה אותה? פתאום, היא קמה לתחייה, התעופפה, קמה אותה ציפור. אמר, וואי, יש דבר כזה בעולם, שאפשרי לאכל וחי לעולם? מצוין, אני אקח מזה. הלך, לקח את העשב הזה, לקח את העשב. אבל מעניין, אמר מעניין, אני רוצה לנסות שמשהו, לראות האם העשב הזה יכול להצליח באמת לחיות גם דברים שכבר מתו לפני הרבה זמן. לא רק עכשיו שהציפור היא קמה לתחייה, שעכשיו הרגה אותה, עכשיו אולי זה לא יכול לחיות. איפה ניסה אותו? עבר, פתאום רואה איזה אריה מפוגר, איזה אריה הרוג. אריה הרוג. אמר, אוי, אז אמר לחברו, אמר, תשמע, אתה יודע מה זה? האריה שם, אני הולך. אמר לו, בשביל מה לך להתעסק? תעזוב. אמר לו חברו, תעזוב, מה אתה בשביל לך לזה? ללכת לאריות, להתעסק עם אריות. אומר לו, מה אני רוצה לנסות, לראות אם זה נכון הדבר הזה? הלך ושם את הזה, שם את זה על האריה, והאריה קם, ראה, היה רעב. הרבה זמן לא אכל, היום מת הרבה זמן לא אכל, תפס אותו, פירק אותו, אכל אותו. רבותיי, האדם בדיוק החוכמות של העולם, שהקדוש ברוך הוא נתן חוכמה לאדם, אבל החוכמה הזאת שהוא יכול ליצור, האם הגולם לא קם על יוצרו? היום
זה גדר של גולם שקם על יוצרו. הוא הורס, הורס את כל הבריאה כולה. ממש חס ושלום, וזה פגעי הטכנולוגיה, שהשם מרחם, כל מיני, זה לא רק האייפון בעצמו, היצירה של האייפון. זה כל המחשבים, כל הדברים שמתכננים, ושחלילה וחס הדברים האלה יכולים לאכול בני אדם. אני לא רוצה פה לדבר איתכם דברים נוראים, זעזעים. ברוך אתה, אדוני, חלום שהכל נהיה בדברו. תשמעו רבותיי, אני מספר לכם דבר שאתמול בא אליי בן אדם. אתמול הגיע אליי בן אדם והייתי מזועזע עד עמקי הנפש. תשמעו רבותיי, עד איפה? מסכן, יש לו בת מצוינת, למדה במקום טוב, מקום של יראת שמיים, הכל. והתחילה לעבוד באיזה מקום, באיזה משרד. משרד באיזה קניון. שם יש משרדים. התחילה לעבוד. שם רחם. הוא רואה שהבת שלו תופסת את המכשיר. וכל הזמן היא אמר פעם, הוא יודע מה זה המכשירים האלה, אבל אין לו את המכשיר. אבל לבת שלו יש, היא אמרה שהיא צריכה בשביל העבודה שלה, היא חייבת את זה וזה. בקיצור, מחריד. אפילו לספר את זה, זה צריך לזעזע את הנשמות שלנו. ממש, אני התחלתי לבכות. כשאמר לי, סיפר לי, בא, הבן אדם בא אתמול, בא אצלי. לראות מה הוא יכול לעשות, איזה דברים. אמרתי, שלחתי אותו לכל מיני, אני יודע מה, מקובלים, אולי יוכלו לעשות משהו. הוא תפס את המכשיר והתחיל להסתכל, רואה הודעות שהיא שולחת הבת שלו, אחמד היקר, אני אוהבת אותך, אני מודה לך מאוד על הטבעת שקנית לי, על האהבה שאתה רוחש לי ושאתה זה, וכל כך זה, ואני מתגעגעת כל הזמן לראות אותך, וכל כיתובים, וזה, הוא כמעט אומר, כמעט התעלף, ממש הוא כמעט התעלף, אומר, הוא לא יודע. אחר כך הוא בא מדבר עם הבת שלו, מה יש בזה, מה זה, זה כל העולם כאלה, כולם כאלה, מה אתה, כך אומרת לו, כולם כאלה. מזעזע, וכל זה מותר, זה אפשר, זה ככה, וזה, קנתה את הזה, את המכשיר, לא, היא קנתה אותו רק, היא אמרה לאבא שלה, רק בשביל העבודה, לצורך העבודה, היא זקוקה לזה, חייבת את זה, וכך, על ידי זה יצרה קשר ברמינן עד כדי כך עם רחמנא ליצלן, עם שונאי ישראל, עם... אוי, אי אפשר לתאר כל זה ממה, מפגע... זה בדיוק, אני אומר את המעשה הזה שסיפרתי לכם, שאפשרי להחיות לזה... הציפור היא חייתה, היא הביאה את העסק, אבל מה הולכים להחיות? להחיות עריות שהם יאכלו אותם. זה הנושא שאנחנו צריכים הרבה זהירות היום, לפקוח את העיניים, ומה שאדם יכול להיבדל ולהרחיק את עצמו מהדבר, ירחיק את עצמו מפני שחס ושלום, לא יודע מה ילד יום על כל אחד ואחד, ירחם רחם. וזה בעצם, כן, האדם שיש לו את הבחירה להחיות, לעודד את הטוב שבו, להגביר, להמליך את שכלו הזך על מידותיו. ואם אדם לא ימליך את עצמו על המידות הרעות שלו, השם ירחם. ואני מספר לכם איזה סיפור שממש... יכול להיות שהרבה יודעים את הסיפור הזה. בזמנו של הגאון מווילנה, היה איזה
אחד מהגויים שהיה גם פילוסוף גדול וגם עשיר מופלג, בין עשירים, קראו אותו הגרף פוטוצקי. הגרף פוטוצקי הוא חקר, היה לו כל טוב, היה חקר את כל הנושא של, היה אוהב לחקור את העולם, חקר, ואחרי חקירותו ראה שהדת היהודית זה הדבר שבעצם בשביל זה נברא העולם, עד כדי כך. והוא דבק בזה עד כדי כך שבסוף כמה לקחו אותו, רצו להניע אותו ההורים שלו, המשפחה, אבל הוא אמר לו, באש ובמים אני הולך ודבק בדת הזאת. והלך ודבק בדת ישראל. אנשי הכמורה, אנשי הנצרות, הם כל כך הדבר הזה חרה להם עד נפש, וחיפשו, והוא ברח בכלל למקום אחר, שבכלל לא יכירו אותו, והוא התוודע לגאון מבינה, והוא שמח בו, היה נקרא שמו אברהם בן אברהם, כמו הגרים שאברהם בן אברהם, זה כמו יש בפרקי אבות בן, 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 בן בגבג, בן ההה, בן ההה, מה זה ההה, בן, בן בגבג, בגבג זה בג, בית וגימל זה ה, ובן ההה, מי זה ההה? אברהם אבינו, שמקודם הוא נקרא אברהם, אחרי שהפך להיות הקדוש ברוך הוא אברהם העברי, קרא אותו, במקום אברהם הוסיף לו את מה? את האות הזאת, זה לכן, זה בן בגבג, שניהם היו גרים והפכו להיות תנאים קדושים, עד כדי כך. וזה, בקיצור, היה מתחבא מהכמורה, ברח, כי רדפו אותו, רצו להרוג אותו, שהוא כאילו מבזה את כל הנצרות שלהם, מבזה את כל הדת שלהם. והנה, פעם אחת, הוא היה באיזה מקום של יהודים, והנה, היה יושב באיזה בית מדרש, והיה אחד שהיה קצת מפריע, מפריע שם בבית מדרש. אז הוא העיר לו פעמיים, שתראה, חבל, אתה מפריע ללימוד, בני אדם לומדים. הוא היה שובב, יהודי שובב, והוא שמע שזה הגרף פוטוצקי, זה גר, הגר הזה. הוא שמע דבר כזה. אז הוא, מה כתוב? שאסור לאדם, אל תזכור לנו עוונות ראשונים, אסור לאדם להזכיר לבן אדם את עברו. וזה אחד מהדברים, כתוב שם, אם היה גר, לא יאמר לו, שזכור מאיפה באת, אתה צריך כל גר, וזה, הוא הלך, לא התקוטט איתו, רק ביקש ממנו שלא זה. הוא, הפרחח הזה, הלך וגילה שפה נמצא הגר הזה. והדבר הזה התגלה ישר למקום באו אלה מהמחלקה של הנוצרים, ותפסו אותו ודנו אותו, או שאתה חוזר בך, אתה חוזר ואנחנו מוכנים לתת לך להמשיך לחיות, או שאנחנו דנים אותך לשריפה. שדנים אותו לשריפה. כשתפסו אותו בבית הסוהר, הגאון מבינה, שלח לו ידיעה שיש באפשרותו של הגאון. הגאון אמר לו שיש באפשרותי להציל אותך על ידי שם קדוש, שאתה תנצל מהזה. אני רוצה לשלוח לך שם קדוש. אם אתה מסכים, אתה רוצה, אתה... שלח הגרף פוטוצקי, זה אברהם בן אברהם הגר, שלח לגאון מבינה, אומר לו, כל ימיי השתוקקתי
להגיע למדרגה הזאת, לקדש את שמו יתברך, את השם יתברך בעולם, להראות כבר עם ועדה שאני מוכן עד כדי כך. ועכשיו שהגיע לידי, אני אלך להחליף את זה בשום פנים ואופן. תודה רבה כבוד הגאון, אני לא מחליף, אני רוצה לקיים את המצווה הקדושה הגדולה ביותר, ונקדשתי בתוך בני ישראל לקדש את שמו יתברך בעולם ולשרף על קדושת השם. כך הוא שלח לגאון מבינה. טוב, כשהיו מובילים אותו, אז הביאו איזה רב שיגיד מה בקשתו האחרונה. אז הגאון מבינה שלח לו, ביקש ממנו שימחל לאותו, ימחל לאותו פרחח יהודי שכך גילה אותו שצריך עד כדי כך להישרף על קדושת השם. אז אמר תגידו בשמי שאני ימחל לו, אני מודה לו 1,000 הודעות, אני מודה לו שזיכה אותי למעמד הגדול הזה, אני ימחל לו. אתם אומרים לי שאני ימחל לו, אני מודה לו שהזיכה אותי למעמד הגדול ביותר לקדש את שמו יתברך של קודשי הבריחו בעולם. ותדעו לכם, אני אבקש שאני אבוא לעולם הבא וירצו לתת לי שכר אולי על הזה, אני לא אסכים לקבל עד שלא ימחל לו הקדוש ברוך הוא לאותו אדם. זה המידות הטובות, זה שליטה עצמית, לשלוט האדם על עצמו, להגיע למדרגה נשגבה, להשליט את הרוח על החומר. וזה הגיע למעמד כביר של רוחניות. וזה בעצם כל תכלית האדם, להשליט את עצמו, להתגבר על יצריו. יש הרבה מכשלות, הרבה ניסיונות בחיים שבני אדם, חס ושלום, כל דבר זה אני צריך להתנקם בו, איפה לא תיקום, איפה לא תיטור, איפה ואהבת רעך כמוך. אנחנו חיים במצב שאנחנו חייבים, כל עם ישראל, כל ישראל ערבים זה בזה, חייבים לאהוב אחד את השני ולראות בטובתו של השני. ואפילו אם האדם עצמו עשה לך איזה דבר לא טוב, אתה חייב למצוא אפשרות, כמו שכותב המערם קורדבירו בתומר דבורה, רבי משה קורדבירו הקדוש הזה, הוא כתב כך, התכלית של האדם לראות איך לאהוב את חברו כנפשו, כי כל עם ישראל נפש אחת, כל עם ישראל זה נפש אחת, ולהגיע למדרגה לא ייתכן שאני חס ושלום אני אציק לו, לראות תמיד אוי כמה טוב שהוא נמצא בעולם, טוב שהוא זה, כמה הוא טוב האדם הזה, למצוא רק את הטובות שלו ולאהוב אותו כמו שהקדוש ברוך הוא כך אוהב אותנו, אוהב את עם ישראל וקורא אותנו בנים, ועל אף שאנחנו עושים כל מיני מעשים לא כמו שהשם יתברך רוצה. ועם כל זאת, השם יתברך אוהב אותנו. כך אנחנו צריכים לאהוב את חברינו. ולכן, אהבת ישראל צריכה להיות יוקדת בליבנו. יש ודאי בני אדם מסכנים שהם בטעות. אני אומר לכם, ממש בטעות. ואנחנו צריכים לראות את הטוב. הנה, למשל, אני אומר, בן אדם יכול לראות כמה מתרחקות, כמה בני אדם הלכו, תראה בני אדם איפה הולכים במקום להיכנס לו. אבל אנחנו צריכים לראות את הטוב, הוא רואה בטוב ירושלים. כמה בלי עין הרב בתי כנסת מלאים היום מפל, יש אלפים ועשרות אלפים של יהודים שביום הזה מתכנסים ולומדים תורה ומקבלים עליהם עול מלכות שמיים. סיפר לי בן אדם, אני מספר לכם דבר, יש לי אחד בישיבה, במזכירות של הישיבה, נמצא אחד האברכים פסולי בפז, שיא העדינות, שיא היוקרה ואהבת הזולת, ממש, הוא נמצא במזכירות של הישיבה, דבר שתתפלו לשמוע. הוא סיפר לי אתמול את הדבר,
אומר לי, אומר, נכון, באמת, יום העצמאות וזה, זה, אנחנו, זאת אומרת, כל אחד ואחד איך שהוא חושב, כל אחד, צריך לכבד כל מחשבה של כל אחד ואחד. אומר, אני בשבילי, זה עצמאות הכי גדולה בחיים. אני שואל אותו, למה? אומר, הרב, בשבילי היום הזה אין דוגמתו. אומר, לפני 26 שנים, לפני 26 שנה, הוא מספר, אומר, אני ביום העצמאות הלכתי לים, אחר כך חזרתי, מישהו אמר לי, שמה איזה שכן, אומר, יש פה, הוא בתל אביב, הוא גר בתל אביב, אומר, איזה שכן, אומר, יש פה איזה יום שכולו תורה, מה זה יום שכולו תורה? אומר, באים כל מיני מרצים וזה, בוא תיכנס, בערב, והייתי כבר, זה, התקלחתי, הכל, התלבשתי, וזה, אכלתי, שתיתי, מה אני אעשה? וזה, לא אוהב להתפרחח, הוא אדם מאוד שכלי, אדם מפקד, הוא מאוד, הוא היה מפקד בחיל האוויר. אני, אומר, לקחתי, נכנסתי, שמעתי מרצה, אחת, שניים, טוב, טוב, שמעתי. אחר כך פתאום, כבר התעייפתי, ועמדתי ללכת. והייתי גם כבר רעב מהאכילה שאכלתי בצהריים. אבל חילקו שם, חילקו, הנה פה, מחלקים גם, אתם רואים, ברוך השם, תשמע, יובל, תסתכל, ארגזים שלמים של עוקות, יובל, אל תחשוב, זה בלי עין הרע. חילקו איזה מין עוגיות וזה, אז לקחתי עוגיה וזה, וזה פרי, וזה, אמרתי, אם ככה, אני אשאר עוד איזה מרצה אחד, אמרתי, שמע, נס היה לי ביום הזה. פתאום הגעת. אתה הייתי באותו יום, זה הדרשה השביעית שהייתה לי. יום העצמאות, זה הדרשה מאשדוד לזה, מתל אביב, פתח תקווה, זה, כמה מקומות, זה הדרשה השביעית הייתה. נכנסתי לשם, כבר כל המטפחות, היה לי שלוש מטפחות, אז לא היה, הטישו לא היה קיים כל כך, לפני 26 שנה, לא היה כל כך קיים טישו, זה דברים חדשים. אני הייתי לוקח מטפחות בשביל לנגב, היה יום חם, ואנשים, איזה 300-400 איש במקום צר, מקום קטן, בני בנימין שם בתל אביב, ונכנסתי לשם, והתחלתי איזה דרשה, לדבר, מה זה רבותיי? במה אנחנו, עם ישראל, צריכים לפתוח? העם היהודי צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא שומר, שומר ישראל, שמור שארית ישראל ועל יובד ישראל. ואם השם יתברך יעזוב אותנו רגע אחד, 700 מיליון עומדים עלינו לחלותינו, חס ושלום. גדול השומר, גדול הרועה, וכך. ואנחנו צריכים להאמין שכל מה שהם עושים, זה בסך הכל לקחת, יש בן אדם, היה הולך, פתאום איזה אריה, בא, אז אין לו במה לברוח, הוא כבר לא יכל, לא ידע מה לעשות. לקח איזה ענף של איזה, חתך איזה ענף, ועשה כמו רובה, וכיוון אותו כנגד האריה. והאריה לא מכיר את הזה, מה? לא מכיר, הוא לא יודע את ה... הוא לא מכיר את ה... הוא נמצא בתוך היער, הוא מלך היער, מלך החיות, הוא נמצא בתוך היער. אתה תפחיד אותו במקל שלך? אתה, אין לו, מחסר לו מקלות. פתאום, והוא עומד ככה על איזה אבן, ככה מכוון, ופתאום הוא שומע יריה, פח! האריה מקבל יריה, צרו של יריות בראש, ומתגלגל האריה ונופל לפני רגליו. הוא אומר, לוקח את המקל, ומתחיל לנשק את המקל, מקלי הניסים. האמת, לא ידעתי שאתה מוציא פצצות, מוציא יריות, ואתה הורג אריות. רבותיי, ופתאום, אוי, הוא מנשק את העץ, פתאום אומרים לעץ אבי אתה, ולאבן את ילידתני. הוא רואה את מי?
את אבא שלו, המלך, אבא שלו. הוא אומר לו, מה אתה מנשק? הוא אומר לו, אבא, בוא, אתה יודע, אני פה נאבדתי וחתכתי זה. אמר לו, חתכת זה? תגיד, אתה נהיית שוטה. תגיד, בני, מה השתתת? אמר לו, מה? באמת, אבא, הנה אריה. אמר לו, אריה, תסתכל, אומר לו, תיגע ברובה, הוציא את הרובה, תיגע פה, איי. אמר לו, זה אני הוצאתי את הכדורים, עכשיו אני הוצאתי מפה. זה, אתה רואה, עוד שורף, עוד חם. זה אני יריתי בו. ראיתי שאריה עומד לטרוף אותך. רבותיי, אנחנו לוקחים מקלות. זה מקלות, יש לנו מקל אחד שקוראים אותו, איך קוראים לה, הזה, שפוצץ את, ה, את, ה, את הרקטות האלה. כיפת ברזל, יש לנו מטוס שקוראים עוד מקל. רבותיי, כן, זה מקלות, מה לעשות? אין לנו, אנחנו חייבים. אבל גדול הרועה, 700 מיליון, עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. היי, 700 רקטות מגיעים ונופלים. זה נפל בשטח פתוח, זה נפל שם, זה נפל שם, זה נפל שם, זה נפל שם, והכל זה הכיפת ברזל, זה אכלה אותו, זה השאר, איפה הלכו, לא יודע כמה. בקיצור, ובא, אבל גדול הרועה, גדול בורא עולם, איך בדיוק, אחד אומר, אני בדיוק, ממש הצלחתי להיכנס לתוך הזה, פתאום התפוצץ בפתח של זה, וואי, ואם הייתי שם? רבותיי, גדול הרועה, כמה אנחנו צריכים. בקיצור, הבן אדם הזה, הוא מספר לי אתמול, הוא בא מספר לי, הוא אומר לי, הרב, הוא אומר לי, בשביל יום העצמאות, זה אני נהייתי עצמאי ביותר, מקודם היה חילוני גמור, רחוק מכל דת ודין. לא יודע למה התחשק לו, אומר, להיכנס. מישהו ישכנע אותו להיכנס למסגד. מאותו יום הפך להיות אברך. יש לו 4 בנים תלמידי חכמים. הבן אדם הזה, 4 תלמידי חכמים. בת עם אברך נשואה, מורה בתלמוד תורה. והוא בעצמו איזה יראת שמיים תורה. והתחתן עם אישה צדיקה. ואיזה לב זך, כמה להטיב לאחרים. אומר, איפה היה לי את הדבר הזה? הייתי אינטרסנטי, הייתי סדיסט. היום אני, ברוך השם, עוזר לכל אחד ואוהב כל יהודי. זה, כל זה אומר מזה, מההרצאה אחת שהקנת אותי. מיד השתתפתי בזיעה, באתי הביתה, הוא מספר לי. הוא בא הביתה, הוא אומר לי, אמא שלו, אמא, אל תפסיקי כבר לחשוב, זה לא, העיקר זה עבור העולם, העיקר. אמא שלו, גם כן, רחוקה גם כן, חילונית לגמרי. אומרת לו, אמא שלו, תפסיק, מי יכניס בך את השטויות האלה? איזה שטויות אתה מדבר? מה אתה מדבר? אומר לה, אמא, זהו, אני רק זה, מה שאת אומרת השטויות, זה רק בזה אני אדבק. אני אומר לך, וזהו, אחר כך הוא בא לי שבת פה לישיבה, וחזר בתשובה שלמה, ונהיה צדיק, ו... רבותיי, אחים יקרים, אז הנה רואים דבר שלכאורה, מה יוצא להם מכל האבל והרעות רוח, אבל יש ברוך השם תורה, יש יראת שמיים, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים, מי מתאר אתכם, שברוך השם, אשרי המארגנים האהובים היקרים, המסולאים בפז, שהם ברוך השם, ארגנו את הדבר הזה, רבי יובל וחבריו, השם ישמור אותם וחייהם, שארגנו את הימים הקדושים הללו, שהם הופכים אותם לקדושה ולטהרה. השם יתברך, יעזרנו מעל דברכות שמו, יחזק את ביטחוננו, בו יתברך, ונזכה לגאולה שלמה ולאהבה אמיתית, ולהינצל מפגעים, פגעי הטכנולוגיה הארורה, שחס ושלום לא תפגע בנפשנו, שנמשיך להיות קדושים או טהורים, תזכו שנים רבות, עימות וטובות, השם עם לכם בכל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו, ונזכה כולנו לישועה שלמה, ישועה קרובה, אמן ואמן.